מה? תודה שצפיתם. גניס, זה שרומה. כן, כן, זה אני, כן. סליחה. מה? אין כזה דבר, אני אשלם. מה פתאום? השירות לציבור, תודה. אין יותר מדי כל כך מעניין במה שקורה היום, אז לפי ההגדרה אין יותר מדי חדשות. אבל אנחנו חדשות השוטים, לא חדשות השוטים, אז יש תמיד על מה לדבר. כי כדי להביא מידע לציבור, המידע לא צריך להיות טרי. אם תמיד צריך להיות טרי, אז זה מידע לא אפקטיבי. אפקטיבי למה? אחלה שאלה. אולי נענה על זה בשידור הבא. ואם אתם בבאסה שאין חדשות, אל תשכחו שאין חדש תחת השמש. ככה היה אומר חבר שלי שלמה בגרגול קודם. כן, שלמה היה אחלה. לפעמים ולפעמים שלמה היה טוב עם הבחור זין, דוד גם. חשבתם פעם למה כל הגיבורים שלנו היו כך איך זה שכל הגיבורים שלנו היה גבר גבר עם ה והיום כדי להיות צדיק אתה צריך להיות ככה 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 ככה. נסביר את הכל בעת הנכון. אל תשכחו, יש לנו אחלה אדמה. עד אז חדשות השוטים. Don't worry, music's coming. First, I want you all to do something. Or anyone who wants to. Try saying something out loud. Just say, Kvod HaMelech. Kvod HaMelech. David. Kvod HaMelech. It feels good. Now I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't believe in music. Now do you? You have not lived until you've been in battle and heard tens of thousands of men running with their swords, screaming all at once, "David!" Maybe I remember that, maybe I don't. What if insanity was a power that you could harness? מה אם אתם הייתם יכולים לתכנן מראש משהו שיגיע לאיזשהו מטרה, השגה, עניין, אבל בדרך כדי להגיע היית צריך להשתגע, כמו שדוד עשה אצל הפלסטינים. הארץ, המדינה, צהל, העתיד, כל זה שלכם, תהיו כמו דוד. שמאל, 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 ימין, שמאל.